שלום, שנה טובה, welcome. כל המצטרפים חדשים, welcome, תודה שהצטרפתם, כל הקבועים שאיתי, כל האהבה שלי שבעולם. אז שנה חדשה, הכל חדש, יש את התחושה הזו וגם הגשם הראשון והכל טהור ונקי ומתוק, אוהבת. בדרך כלל, בתחילת שנה, בין אם היא אזרחית או בין אם זה ראש השנה הרגיל, אז תמיד דואגים לעשות פתיחה אחרת, יותר קלפים, יותר מסרים. אני החלטתי שלא, אבל אני הכנתי לכם הפתעה אחרת. קודם כל אנחנו נציג את הקלף השבועי הקבוע. מעבר לכך הכנתי לכם שני מסרים. מסר מקלפי המשחק הרגילים, אתם יודעים, טילטן, עלה, יעלום, ומסר מהרונים הנורדים של אודן. אז שם אני אסביר קצת יותר מי זה נורא נחמד. בואו נתחיל עם הקלף השבועי ונמשיך משם הלאה. אז שוב, שתהיה לכם שנה מדהימה. תודה למי שאיתי, תודה למי שמצטרף, תודה למי שמקליק למטה להצטרף גם כן. שבוע טוב, שנה טובה, באהבה ממני. כן, ברור, שכחתי להציג את עצמי שוב. חברה שלי סיגל קוראת לי חלי, אז אני חלי, אבל הכינוי שלי הוא קלי. מה שקל לכם. חרוז. בואו נתחיל. קלף 6 מטות. קלף שאומר הצלחה. קלף זה עוסק בהצלחה לאחר מאבק, בהרמוניה של רעיונות ובהכרה בניצחון. קלף זה מגלם יציבות, הכרה, תהילה, ניצחון, סיפוק וחוזק. בקלף רואים אדם רכוב על סוס, מוקף באחרים שמעודדים אותו ומריעים לו. האנרגיה של הקלף הזה מעידה על הכרה על המאמצים שלכם. הדבר החשוב ביותר כאן הוא שתדעו שעשיתם טוב, עבדתם קשה, ושאפתם להשיג את המטרות הגבוהות ביותר שלכם. קלף 6 המטות הוא סימן מאוד חיובי. דברים משתנים לחיוב. אתם עומדים לראות כמה תוצאות חיוביות מכל אותה עבודה קשה ומכל המאמצים שהשקעתם. תנו לעצמכם הפסקה, או פנקו את עצמכם בדרך כלשהי. אין ספק שהרווחתם את זה. הקלף הזה עוסק כולו בהכרה ציבורית, ניצחון, הצלחה. לא רק שהצלחתם להשיג את המטרות שלכם, אלא אתם גם זוכים להכרה פומבית עבור כל התוצאות שהצלחתם להשיג. ייתכן וקיבלתם פרס או איזושהי תעודה. הקלף מעיד על כך שהצלחתם לרתום את הכוחות והכישרונות שיש בכם, בניסיון להביא לתוצאה המוצלחת ביותר בחיים שלכם. הצלחתם לעבור את הבלבול שחוויתם לאחרונה, ואף הצלחתם למזער את הסחות הדעת. ובכך להתמקד במטרות שלכם להשיג אותם. לעתים קלף זה דווקא מצביע על התנהגות מתנשאת. עולם כמנהגו נוהג, וקורה שכאשר מגיעה הצלחה והרצה, מעמד זה מוציא את האנשים, מוציא מהם קצת יהירות, קצת גאווה, קצת אגו. אז הקלף בא לרמוז כי לפעמים ההצלחה עולה לראש בלי לשים לב, לכן תמיד לעצור לרגע ולהביט במראה. בהצלחה. מלכת המטות. קלף המזוהה עם מזל אריה. מלכת המטות מזכירה לכם שאתם אופטימיים, אמיצים ונחושים. אתם כאן כדי לראות מהי מטרת החיים שלכם, גם בתקופה של מצוקה מאתגרת. נראה כי אתם יודעים לתעל לטובתכם את החוזקות והחולשות שלכם. כל זאת כדי להשיג את המטרות. אתם אופטימיים ומלאי רעיונות. אתם יודעים מה אתם רוצים ואיך להשיג את זה. הישארו נחושים וממוקדים במטרות שלכם, תוך היותכם חברותיים עם הסובבים אתכם. באופן כללי, מלכת המטות במשמעות קריאה עשויה לתאר אדם בעל מיקוד קיצוני ותשוקה לוהטת. היא אמיצה ואינדיבידואליסטית, אם כי לפעמים היא עשויה להיראות מרוכזת בעצמה. יש לה אנרגיה חיובית ומרוממת. כל אלה מייצגים מישהו שמוכן להיות שם בשבילכם ולעמוד לצדכם. קלף זה יכול לעתים להצביע על אדם מילולי בחייכם. לרוב מדובר על אישה. המלכה מביאה איתה אנרגיה טובה והיא סימן חיובי לקבל. הקלף יכול להתייחס גם לאישה עם אנרגיית אש רבה, למשל בת מזל טלה, אריה, קשת.
וכשהיא לא מתייחסת לאדם מילולי, היא בעצם מייצגת הישגים רבים. ולעיתים קרובות מתמקדת בעבודה ובקריירה. המלכה היא אנרגיה חיובית מרוממת. כשהיא מייצגת אישה בחייכם, מדובר על חברה טובה שעומדת לצדכם. למרות שהיא אולי נראית קצת שקועה בעצמה, למרות שהיא נראית קצת שקועה בעצמה, היא הכי שם בשבילכם. הקלף הזה לפעמים בא לומר שאם אתם מנסים להרות בתקופה הקרובה, בתקופה האחרונה, והקלף הזה מגיע, זה סימן חיובי להצלחה. מלכת המטות מבקשת מכם להיות נועזים בהתחייבויות ובמעשים שלכם. אל תפחדו להחזיק בכוח האמיתי שלכם ולהוציא אותו לעולם. יש לכם כל כך הרבה מה להציע. האמינו בעצמכם ובמה שאתם מייצגים. אל תפחדו לדבר ולהישמע, ושאף אחד לא ישתיק אתכם. שנה טובה. ארבעת הגביעים באים ואומרים לכם שהחיים הם קצרים, אתם חייבים שיהיה לכם משמעות. החיים לא יכולים להיות עוד יום ועוד יום ועוד יום, אותו דבר ואותו דבר. זה מייאש. הקלף בא להזכיר לנו לשים לב למה שיש לכם, ולא לדאוג יותר מדי לגבי מה היה יכול להיות לכם. קל להתעלם ממה שיש לנו כשאנחנו מחפשים דברים שאין לנו. תוודאו שאתם מברכים על כל מה שיש לכם היום, ואל תבזבזו יותר מדי זמן ברחמים עצמיים או בעצבות על מה שאין לכם. הרבה מההצלחות בחיים קשורות למקום שבו אנחנו שמים את המיקוד שלנו. התמקדו בדברים ובאנשים שעליהם אתם צריכים להודות. חשוב לומר תודה על דברים ואנשים שמגיע להם. כשמסתכלים על הקלף רואים אדם אשר מסופק במה שיש לו ואינו מעוניין במשהו אחר או במשהו נוסף. ייתכן ואתם נמצאים במקום שמציעים לכם דברים, אבל אתם מעדיפים לוותר, כי אתם חושבים שאתם אולי ככה יותר טוב לכם. שימו לב ותחשבו, האם אתם מוותרים מתוך ייאוש, האם אתם מוותרים, או שאתם מוותרים באמת מתוך אושר או שלמות. תחשבו על זה, ואל תתקעו שם. קלף נסיך מחומשים. קלף המזוהה עם מזל בתולה. קלף זה מצביע על התחלות חדשות, ההשראה ושלבים ראשונים של פרויקט או מיזם. מכיוון שמחומשים שולטים בתחום החומרי, נסיך המחומשים מסמל מודעות מתפתחת לערך הכסף, הרכוש, הקריירה, ואף את הסקרנות לדעת עוד ועוד וללמוד. נראה כי אתם מקבלים לאחרונה הזדמנויות שונות בכל הנוגע לכספים ומקומות עבודה. אתם נלהבים מהפוטנציאל העתידי ואתם חדורי מטרה. עם זאת, קלף זה אינו מציין את הגשמת החלומות כמו את המוטיבציה והאנרגיה הראשונית להתחיל בתהליך של הפיכת החלומות הללו למציאות. אתם צריכים להישאר ממוקדים ולשמור על הרגליים על הקרקע. חשוב לעשות בחירות ריאליות וברות השגה. למרות שאתם עובדים במקום מסודר, עם תפקיד מכובד, אתם מתחילים לפזול אל עבר הצעות אחרות. המחשבה על שינוי היא זו האחראית על פרץ האנרגיה שמציף אתכם. נסיך המטבעות בא להזכיר לכם מה יש לכם בידיים. לפעמים כאשר נמצאים במקום עבודה במשך זמן רב, אנו נוטים לשכוח את האהבה שלנו למקצוע. השנים לעתים הופכות את השגרה למשעממת. אתם ככל הנראה נמצאים במקום בו הכל מוכר וצפוי, הכל די רגיל ובנאלי, עד שנדמה כי כל יום חוזר על עצמו. כאשר קלף זה מגיע, לרוב הוא בא להתריע לפני עשיית צעדים לא מחושבים או פזיזים, רק כדי להעלות מעט את הריגוש בחיים. חשוב לזכור שצעדים לא מחושבים הבאים בעקבות שעמום, אינם הפתרון הבריא והנכון. אם משעמם לכם, נסו למצוא שימוש טוב יותר באנרגיה שלכם. אם לא תזכירו לעצמכם מדוע בחרתם בכיוון הזה ומדוע התאהבתם את המקום העבודה הזה בהתחלה, אתם תמשיכו לשקוע. הגיע הזמן להזכיר לעצמכם שגם כאן בהתחלה הכל היה מלהיב, ושמדובר בסופו של יום באותו מקום עבודה. קלף הכוכב. קלף הכוכב מייצג את האור המנחה, את חידוש ההשראה והאמונה שעוברים דרכנו ומרימים אותנו למעלה. זוהי תזכורת עבורכם ללכת תמיד בעקבות החלומות שלכם. הופעתו של הכוכב קוראת לכם להתחבר לאמונה שלכם ברמה הגבוהה ביותר, ולהשתמש בחיבור הזה כהשראה להגשמת החלומות.
הכוכבים ברקיע רחוקים מאוד. למרות שהם רחוקים מאיתנו, אור הכוכבים עדיין מגיע אלינו. דבר מצביע על כך שייתכן וידרש זמן מעט שתוכלו להביא את החלומות שלכם למימוש מוחלט. אבל אל תפסיקו להאמין בכך, מאחר ונחישות פנימית היא זו אשר מסייעת להגיע ליעדים. הכוכב מביא תקווה, כוח מחודש ואנרגיה להמשיך קדימה. קלף הכוכב בא ואומר כי גם אם זה אולי לא ברור באופן ישיר כרגע, זכרו שאתם מחזיקים בתוככם את כל מה שאתם צריכים כדי להגיע להגשמה. זהו מסר לאמונה, שכן היקום יברך אתכם ויסייע לכם להגשים את עצמכם. לעתים קלף הכוכב מגיע מאחר ועברתם אתגר חיים קשה, ואף הצלחתם לעבור הכל מבלי לאבד תקווה. ייתכן כי בזמן שסבלתם אולי לא הייתם מודעים לכוח שלכם, אבל עכשיו כשהכל מאחור, אתם מגלים כי האובדן דווקא עזר לכם לחשוף את העוצמה הפנימית שלכם. קלף הכוכב מעיד כי עליכם להרגיש מלאי השראה. השבוע אתם תרגישו בטוחים יותר לתכנן דברים ולקבוע יעדים, ובנוסף תרגישו בטוחים שאותם צרכים רגשיים ופיננסיים שלכם יענו. זה קלף מאוד רוחני. הכוכב הוא סימן טוב ומובהק. אם חלקכם עדיין לא נוטים לחשוב חיובי, זה הזמן לעשות זאת. חשבו רגע, אילו שינויים הייתם רוצים לעשות או לראות בחייכם? עשו רשימה. זכרו כי אתם יכולים להשיג כמעט כל דבר שאתם מתכננים לעשות או מכוונים לעשות. עכשיו, כל מה שנשאר לכם הוא אמונה אחת אמיתית בעצמכם. בהצלחה. אס מטבעות, אס מחומשים. קלף זה מתאר משהו חדש בחייכם, בתחום החומרי. פרויקט חדש, עבודה, מערכת יחסים או טיול, אליו אתם מתכננים לצאת. מחומשים מתייחסים גם למשאבים, ויכולים לייצג עושר, חיי בית ברמה גבוהה, פעילויות, פנאי, שפע. הנוכחות של הקלף הזה אומרת שזו תקופה מאוד מרגשת. משהו חדש מתהווה. ואתם היוצרים שלו. האפשרויות הן אין סופיות לגבי מה באמת יכול להיות. אם אתם כבר יודעים מה זה, חפשו הזדמנויות חדשות מסביבכם. תחשבו לרגע, האם אדם חדש נכנס לחיים שלכם? האם אתם מתחילים פרויקט או משימה חדשה? האם יש תכנון לעבור דירה? האם אתם בדרך אל שדה התעופה? באופן מסורתי, אס המטבעות הוא סמל של עושר, אבל לא בהכרח אומר מדובר על כסף או נכסים. זה יכול להצביע על עושר של בריאות, על שפע של שמחה וחברים, על עושר, על חיים מלאים בטוב. הקלף הזה בא לתת לכם דחיפה, קדימה, כדי שתבטאו את הרצונות שלכם. שוב, תשאלו את עצמכם, מה אתם באמת רוצים ליצור בחיים? מה מעניין אתכם? האפשרויות הן אין סופיות, אז אל תפחדו להרחיב את האופקים שלכם ולחקור את האפשרויות החדשות שעוברות בדרככם. האס עשוי גם להצביע על כך שאתם נהנים מהתחלה חדשה בכמה רמות. זו התחלה חדשה חיובית. הבריאות והחיוניות שלכם צפויים להיות בנקודת שיא. הקלף מסמל תפנית טובה מבחינת הון, ולעיתים הקלף אף יכול להעיד על מתנות של כסף או ירושה ממקורות בלתי צפויים. ובכל זאת, אין זה אומר כי מדובר על ירושה עקב אובדן של אדם קרוב, אלא דווקא ירושה שונה לגמרי. בכללי, הסבירות היא שהשבוע תרגישו אופטימיים ומלאי תקווה לגבי העתיד שלכם. ואכן דברים אמורים להתנהל טוב. ייתכן ותתחילו משהו חדש בעבודה, או התחלה חדשה ושינויים בתחום האישי. חשוב שתזכרו שכל שינוי שמגיע הוא טוב עבורכם. בהצלחה. 3 גביעים. כן, לפי החיוך שלה אפשר להבין שזה קלף של שמחה, חגיגה ואושר. בדיוק כמו שראינו אותנו רוקדות. 3 הגביעים מגלמים שפע רגשי. הקלף מזמין אתכם לעשות את כל מה שאתם אוהבים ולאהוב את מה שאתם עושים. קלף 3 הגביעים נחשב לעתים קרובות כקלף של מפגשים. הוא מבשר על תקופה חברתית ותקשורתית מאוד. זו תקופה ליצירת מערכות יחסים הרמוניות בכל הרבדים בחיים. זה יכול להצביע על מפגש משמח עם חברים, קרובי משפחה, אנשים אהובים או מישהו אפילו שעבד איתו הקשר. בנוסף, הקלף עוסק בבילוי זמן איכות עם אנשים שאתם מוכירים בחייכם. הוא מייצג את מעגל החברים שלכם שאליהם אתם פונים כדי לקבל אהבה, חמלה ותמיכה, כשאתם הכי זקוקים להם.
זה יכול להיות חברים ותיקים מהלימודים, חברים לעבודה, או אנשים שחלקתם איתם קשר לאורך השנים. נראה כי החיבור שלכם עם הקרובים לכם מביא איתו שפע והצלחה, וכאשר כולם עובדים יחד כמשפחה וחולקים מטרה ביחד לגבי מה שאתם רוצים להשיג, ההצלחה מובטחת. לעתים קלף זה מעיד על אירוע מסוים, מסיבה או חגיגה, בין אם שלכם או של מישהו שקרוב ללבכם. האירוע יכול להיות יום הולדת, חתונה, או כל אירוע משמח אחר, באופן כללי. מדובר בבילוי זמן איכות עם אנשים שאתם מוכרים בחייכם. לעתים הקלף בא בתקופה בה אתם חשים כי יש לכם מעט בעיות בחיים החברתיים שלכם דווקא. במידה וכך הדבר, הקלף בא לסמל שהכל יסתדר ובקרוב תפתרו את כל המחלוקות הקיימות. הקלף הזה מדבר על שמחה, חגיגה ואושר. אז לכו תחגגו את החיים. קלף 10 חרבות. קלף 10 החרבות מצביע על משבר כואב, מסוג כלשהו. ייתכן אף כזה שאולי לא חזיתם מראש. יש תחושה של בגידה, שכן הדמות שמצוירת נדקרת בגב שלה. נראה שזו תזכורת שלמרות כמה שאתם מנסים, אתם לא יכולים לשלוט בהכל. יש דברים שהם מעבר ליכולת לשנות. כאן המצב הזה היה בלתי נמנע. קלף זה מדבר על שינוי ולידה מחדש עם כאב לצידו. הוא מתאר סגירת מעגל, סיום של דרך. קלף זה קשור מאוד להבנה פתאומית של כאב ואובדן, כזה שהיה בלתי צפוי באופיו, אך עם השחרור הזה החיים מתחילים מחדש ומכינים אתכם להתחלה הבאה. הקלף מבקש מכם להרפות ולא להתנגד לשינויים בחייכם. 10 החרבות מתארים את המצב שבו המחשבות שלכם סובבות סביב המילים איזה מסכן אני. אתם מרגישים שכאילו אין מה לעשות. ייצרו וזכרו שסופו של משהו פירושו התחלה חדשה. נסו לשחרר את מה שאיבדתם והתמקדו בדרך החדשה קדימה, כי לשם נועדו חייכם ללכת. קלף זה אומנם נושא קונוטציה לא נעימה, אבל זה גם לא בהכרח סוף העולם. לעתים הכאב נובע מתוך פחד וחרדה מהלא נודע. לעתים כאשר קלף זה מופיע זה איתות ברור להיזהר איפה אתם שמים דגש ואיפה האמונה שלכם באמת. הוא בא להזהיר אתכם מלהאמין בעיניים עצומות לאנשים קרובים המציעים לכם דברים. אתם יודעים מה הכי נכון לכם. סמכו על עצמכם ואל תתפתו לדרכי קיצור שמציעים לכם. בהצלחה. נסיך הגביעים, קלף המזוהה עם מזל דגים. אחת המשמעויות החשובות ביותר של קלף נסיך הגביעים היא שאתם צריכים להיות פתוחים לרעיונות חדשים, במיוחד כאלה הנובעים מהשראה אינטואיטיבית. נראה שהקלף מציין שצריך לאמץ השראה כזו, למרות שזה משהו שאולי אינכם מצפים לו. זה יכול להוביל אתכם להרפתקה ולפתוח דלתות רבות. אם מדובר על אדם יצירתי ביניכם, קלף זה מעודד אתכם למשל להתחבר למוסיקה או לאומנות. יש דחיפה חזקה במיוחד בקלף הזה ללכת על זה. כאשר אתם מתמודדים עם מצבים קשים והפסקתם לרדוף אחר החלומות שלכם, נראה שנסיך הגביעים אומר לכם שאתם צריכים להתמודד עם הנושא מנקודת מבט אחרת לגמרי. זה מסמל התמדה מכיוון שזו הדרך היחידה שבה אתם יכולים להגשים את החלומות שלכם. הקשיבו לאינטואיציה שלכם, עקבו אחר הייעוד שלכם והאמינו שהכל אפשרי. עבור אלה החוששים לחשוף את רגשותיהם, הקלף יכול לומר שהגיע הזמן לשחרר ולהראות את הרגשות האלה. אתם כאנשים יצירתיים ורגשיים צריכים להביא את שני המאפיינים האלה לידי ביטוי. לא משנה עד כמה הם עשויים להיראות חסר משמעות. ברוב המקרים יש אנשים שלא יכולים לבטא את עצמם מכיוון שהם רוצים להגן על האגו שלהם. קלף הגביעים גם מצביע על כך שזה בסדר לקבל החלטה וללכת לנקודת התחלה חדשה. קלף זה לעתים הוא איתות לעצמכם לאפשר לצד הילדותי שלכם לצאת החוצה במלוא כוח. הקלף הזה הוא סימן מרומם ומעודד, הוא קלף חיובי. הוא מצביע על צורך לשחק, לחלום, ליהנות. לפעמים זה אומר שכנראה לקחתם את עצמכם יותר מדי ברצינות בזמן האחרון. דבר נוסף שהקלף מרמז עליו הוא אדם. לרוב מדובר על מישהו שהוא צעיר מכם, שככל הנראה יגיע אליכם בזמן הקרוב עם הודעה אישית לכם.
הודעה מוזרה, מיוחדת ומעניינת. בהצלחה. קלף 7 מטבעות, 7 מחומשים. קלף זה הוא לעתים קרובות קלף המדבר על החזר של השקעות. זה יכול להיות מילולי, כמו חשבון הבנק מחזיר לכם כסף, או באופן פיגורטיבי, כמו ההשקעה של זמן, מאמץ ואנרגיה שהשקעתם מהמערכת יחסים, אתם תקצרו את מה שזרעתם. זה בדרך כלל חיובי. באופן כללי אתם אמורים להרגיש בטוחים יותר ממה שהרגשתם מזה זמן מה. הדברים יתקדמו היטב, אתם תרגישו מלאי תקווה לגבי העתיד. עם סיבה טובה. ייתכן ותצטרכו להחליט אם להשקיע את האנרגיה שלכם בדברים, באנשים ובמצבים שאתם כבר מעורבים בהם, או אם להשקיע את האנרגיה שלכם בניסיון להכניס יותר דברים לחיים. תבחרו בחוכמה. משמעות נוספת בקלף הקשורה להשקעה ומאמץ היא אם השקעתם זמן ומאמץ בעבודה שלכם. זה מסמל שהמאמצים שלכם משתלמים והם הולכים להשתלם גם עוד יותר בעתיד. אם אתם מחפשים להשקיע, הקלף הזה מציע לכם שאתם מוכנים להשקיע הרבה מאמץ, זמן ועבודה בכל מה שאתם רוצים להשיג. זה מאשר לכם לפעול לטובת החזון הטווח הארוך שלכם, ומצביע על כך שאתם לא מוגבלים לראות תוצאות בטווח הקצר. 7 המטבעות קשור לעתים גם לפחד מכישלון. אתם לא באמת יודעים אם אתם הולכים לקצור פירות מהעבודה הקשה שלכם, וזה מפחיד אתכם. לעתים קלף זה מעיד על תסכול כאשר יש עיכוב בתוצאות של העשייה שלכם. אולי השקעתם מאמץ רב בפרויקט, אבל נראה שזה לא נושא פרי כרגע. הדבר הטוב לעשות כרגע הוא להתחיל ללמוד מהטעויות והכישלונות אם הן קיימות, ולהמתין בסבלנות. אבל תדעו דבר אחד, הטעויות שלנו מאפשרות לנו בדיעבד לדעת איך להשקיע יותר טוב את הזמן שלנו בהמשך, כדי להפיק את המרב מהמיזמים העתידיים. הטעויות שלנו הם המורה שלנו לחיים, וחוץ מזה זה עדיין לא אומר שעשיתם טעות. קצת סבלנות. שנה טובה, בהצלחה. קלף 7 מטבעות, 7 מחומשים. קלף זה הוא לעתים קרובות קלף המדבר על החזר של השקעות. זה יכול להיות מילולי, כמו חשבון הבנק מחזיר לכם כסף, או באופן פיגורטיבי, כמו ההשקעה של זמן, מאמץ ואנרגיה שהשקעתם מהמערכת יחסים, אתם תקצרו את מה שזרעתם. זה בדרך כלל חיובי. באופן כללי אתם אמורים להרגיש בטוחים יותר ממה שהרגשתם מזה זמן מה. הדברים יתקדמו היטב, אתם תרגישו מלאי תקווה לגבי העתיד. עם סיבה טובה. ייתכן ותצטרכו להחליט אם להשקיע את האנרגיה שלכם בדברים, באנשים ובמצבים שאתם כבר מעורבים בהם, או אם להשקיע את האנרגיה שלכם בניסיון להכניס יותר דברים לחיים. תבחרו בחוכמה. משמעות נוספת בקלף הקשורה להשקעה ומאמץ היא אם השקעתם זמן ומאמץ בעבודה שלכם. זה מסמל שהמאמצים שלכם משתלמים והם הולכים להשתלם גם עוד יותר בעתיד. אם אתם מחפשים להשקיע, הקלף הזה מציע לכם שאתם מוכנים להשקיע הרבה מאמץ, זמן ועבודה בכל מה שאתם רוצים להשיג. זה מאשר לכם לפעול לטובת החזון הטווח הארוך שלכם, ומצביע על כך שאתם לא מוגבלים לראות תוצאות בטווח הקצר. 7 המטבעות קשור לעתים גם לפחד מכישלון. אתם לא באמת יודעים אם אתם הולכים לקצור פירות מהעבודה הקשה שלכם, וזה מפחיד אתכם. לעתים קלף זה מעיד על תסכול כאשר יש עיכוב בתוצאות של העשייה שלכם. אולי השקעתם מאמץ רב בפרויקט, אבל נראה שזה לא נושא פרי כרגע. הדבר הטוב לעשות כרגע הוא להתחיל ללמוד מהטעויות והכישלונות אם הן קיימות, ולהמתין בסבלנות. אבל תדעו דבר אחד, הטעויות שלנו מאפשרות לנו בדיעבד לדעת איך להשקיע יותר טוב את הזמן שלנו בהמשך, כדי להפיק את המרב מהמיזמים העתידיים. הטעויות שלנו הם המורה שלנו לחיים, וחוץ מזה זה עדיין לא אומר שעשיתם טעות. קצת סבלנות. שנה טובה, בהצלחה. קלף 4 החרבות. לרוב כאשר הקלף הזה מגיע, הוא בעצם מאותת לכם לקחת רגע ולעצור, לנוח. אולי אתם הייתם קצת עמוסים בזמן האחרון והעמסתם על עצמכם יותר מדי.
אולי הייתם בתקופה לא כל כך פשוטה, לא כל כך קלה. הגיע הזמן לעצור ולנוח. אתם חייבים את זה לעצמכם. אם אתם רוצים להמשיך הלאה, אתם חייבים עכשיו לעצור ולקחת אוויר. לנוח. לא יקרה שום דבר. אתם חייבים לצבור כוח כדי להמשיך הלאה. הגיע הזמן שתעצרו, תאריכו מחדש, תארגנו ותבינו את סדר העדיפויות שלכם בחיים. זה עוזר תמיד לעצור ולהסתכל. זה לא מראה על חולשה וזה לא מראה על שום דבר. זה בסך הכל מוציא אתכם בסופו של דבר חזקים יותר מתמיד. הקלף בא להגיד לכם שהגיע הזמן לאסוף כוחות מחודשים ולהתכונן להתמודדות עם האתגר החדש שמולכם. התמודדתם עם משבר אחר משבר והרגשתם שאתם שחוקים. תאמינו לי שאתם יכולים להתמודד עם האתגר החדש, אבל אתם חייבים קודם כל לקחת את ההפסקה הזו, את השקט הזה לעצמכם, לנשום, לנוח, לחדש את כל הכוחות שלכם, ורק אז להמשיך הלאה. הקלף בנוסף בא לסמל לכם שההפסקה הזו היא לאו דווקא הפסקה מחיי היום-יום. יש כאלה שצריכים הפסקה ממישהו בחיים שלהם. אולי יש מישהו בעבודה או אפילו מישהו בקטע רגשי, שאם לא תיקחו צעד לאחור עכשיו, זה בסופו של דבר לא יחזיק מעמד. לפעמים אפילו מדובר על עזיבה של מקום, לטוס לחו"ל, לשכב כמה ימים בבית ולהגיד שאולי אתם כאילו לא מרגישים טוב בעבודה. אבל אתם פשוט חייבים זמן לעצמכם. אל תהססו. קחו אותו באהבה. קלף 7 מטבעות, 7 מחומשים. קלף זהו לעתים קרובות קלף המדבר על החזר של השקעות. זה יכול להיות מילולי, כמו חשבון הבנק מחזיר לכם כסף, או באופן פיגורטיבי, כמו ההשקעה של זמן, מאמץ והאנרגיה שהשקעתם מהמערכת יחסים, אתם תקצרו את מה שזרעתם. זה בדרך כלל חיובי. באופן כללי אתם אמורים להרגיש בטוחים יותר ממה שהרגשתם מזה זמן מה. הדברים יתקדמו היטב, אתם תרגישו מלאי תקווה לגבי העתיד. עם סיבה טובה. ייתכן ותצטרכו להחליט אם להשקיע את האנרגיה שלכם בדברים, באנשים ובמצבים שאתם כבר מעורבים בהם, או אם להשקיע את האנרגיה שלכם בניסיון להכניס יותר דברים לחיים. תבחרו בחוכמה. משמעות נוספת בקלף הקשורה להשקעה ומאמץ היא אם השקעתם זמן ומאמץ בעבודה שלכם. זה מסמל שהמאמצים שלכם משתלמים והם הולכים להשתלם גם עוד יותר בעתיד. אם אתם מחפשים להשקיע, הקלף הזה מציע לכם שאתם מוכנים להשקיע הרבה מאמץ, זמן ועבודה בכל מה שאתם רוצים להשיג. זה מאשר לכם לפעול לטובת החזון הטווח הארוך שלכם, ומצביע על כך שאתם לא מוגבלים לראות תוצאות בטווח הקצר. 7 המטבעות קשור לעתים גם לפחד מכישלון. אתם לא באמת יודעים אם אתם הולכים לקצור פירות מהעבודה הקשה שלכם, וזה מפחיד אתכם. לעתים קלף זה מעיד על תסכול כאשר יש עיכוב בתוצאות של העשייה שלכם. אולי השקעתם מאמץ רב בפרויקט, אבל נראה שזה לא נושא פרי כרגע. הדבר הטוב לעשות כרגע הוא להתחיל ללמוד מהטעויות והכישלונות אם הן קיימות, ולהמתין בסבלנות. אבל תדעו דבר אחד, הטעויות שלנו מאפשרות לנו בדיעבד לדעת איך להשקיע יותר טוב את הזמן שלנו בהמשך, כדי להפיק את המירב מהמיזמים העתידיים. הטעויות שלנו הם המורה שלנו לחיים. וחוץ מזה זה עדיין לא אומר שעשיתם טעות. קצת סבלנות. שנה טובה, בהצלחה. אז סיימנו עם הקלף השבועי. בסרטון הבא, אם עדיין לא ראיתם אותו, אולי קפצתם דווקא אליו קודם, בסרטון הבא יש לכם כל מזל 2 נסרים, אחד מקלפי המשחק הרגילים ואחד מהרונים. אני אוהבת את כל, תמיד סקרנו אותי קלפי המשחק האלה, כי זה מזכיר לי את כל הצועניות בקרקסים של פעם, כל הסרטים הישנים. ובכלל, משם הכל התחיל. אבל שוב, אני אספר בסרטון הבא. מקווה שנהנתם, מקווה שאהבתם, שלנו שבוע טוב, ובואו ניפגש בעוד לחיצה אחת ימינה. ביי.